חברת הכנסת נאוה בוקר ביקרה אמש את החייל אלאור עזריה, מרצה את עונש המאסר שנגזר עליו בכלא 4 בצריפין. עזריה מועסק בעת מאסרו בבית המלאכה של הכלא, והוריו וחברתו מורשים לבקר אותו רק פעם בשבועיים. שלום לחברת הכנסת נאוה בוקר. שלום לך. כולנו סקרנים לשמוע מה היה בפגישה שלך עם אלאור עזריה. תשמעי, הרגשתי צורך ללכת לבקר אותו חג חנוכה. את יודעת שבני משפחתו מגיעים אליו רק אחת לשבועיים, אז זה באמת קשה, הוא די לבד שם. ולא קל, לא קל לאף אחד להיות קלו. ובאמת הגעתי, ישבתי, נכנסתי קודם לכן למפקד הכלא, קיבלתי ממנו הנחיות, איך, מה הכללים. לאחר מכן נכנסנו לחדר נוסף, שם נפגשתי עם אלאור. ישבתי איתו, שוחחנו, אני חושבת שהוא היה די מרוצה שהגעתי לבקר אותו. מה אמרת לו? כל שאלתי אותו מה שלומו ואיך הוא מרגיש, והוא סיפר לי שהוא מעסיק את עצמו, שמדי יום הוא מגיע, הוא עובד שם בבית המלאכה, מרכיב כל מיני חלקים, רגים, כל מיני, זו התעסוקה שהם מקבלים. מנסה להעביר את היום, מתכנן את התוכניות לאחר שחרורו. את יודעת, אני מניחה שבחודש מאי, על פי כל הערכות, ההתנהגות שלו מאוד טובה. אז אני מעריכה שהוא ינוקה לו שליש מהעונש, וכנראה שבחודש מאי, בעזרת השם, הוא ישוחרר, וסוף סוף יתחיל לחיות את חייו. לדעתך הוא היה כבר לא צריך פשוט, תשמע, להיות בבית מזמן, לא? בהחלט, אני הראשונה שביקשתי ופניתי לנשיא המדינה בזמנו שיעניק לו חנינה עוד בטרם החל המשפט בכלל. אז כולם, את יודעת, היה עליי כזה עליהום, על מה אני מדברת בכלל. היום כולם כבר תומכים באותו רעיון. רק הצטערתי מאוד לשמוע ממנו שבגלל ההרשעה בדין, צה"ל ניקו לו 40% מההטבות שמגיעות לכל חייל משוחרר. ובנושא הזה אני מתכוונת כמובן לפנות לרמטכ"ל כדי להבין מדוע אלאור מספיק נפגע עד כה. אני חושבת שדי, אפשר להניח לו. עם מה נשארת מהפגישה הזו ביניכם? עם רושם שבאמת, את יודעת, אני הגעתי לשם מסיבה אחת, לתת לו גיבוי, תמיכה וחיזוק. ולהעביר מסר גם לחיילי צה"ל, שגם אם הם טועים בשטח, אנחנו הרי שלחנו אותם לשדה הקרב, אנחנו שולחים אותם, וגם אם הם, השיקול הדעת שלהם בשטח היה מוטעה, ועשו משהו לא נכון, והם משלמים היום את המחיר, אז אנחנו מאחוריהם, אנחנו נגבה אותם, נתמוך בהם, ולא נפקיר אותם, בהחלט. חברת הכנסת נאוה בוקר, תודה רבה לך. תודה לך. גלית, שמענו היום ביקורת על חברת הכנסת בוקר, על כך שביקרה את אלאור. אני מצדיעה לה על זה שהיא עשתה את הביקור הזה, אני מצדיעה לה גם על הדברים שהיא אומרת כאן, היא צודקת ב-100%. אני, בין התומכים הנלווים של אלאור עזריה, הייתי לאורך כל המשפט שלו, ולא בגלל שאני חושבת שהוא גיבור, אני לא חושבת שהוא גיבור, אני חושבת שהוא שגה, אני לא חושבת שצריך לראות במחבלים מנוטרלים. מהצד השני, לא יכול להיות שטעות של חייל שנעשתה אחרי שהוא עמד שם בזירה 11 דקות בלי שאף מפקד אמיתי היה שם כן. לצידו ולאור מלא צרכות של מלא אנשים שצעקו, יש לו חגורת נפץ, יש לו... לא יכול להיות שהדבר הזה הופך להיות עבירה פלילית, לא יכול להיות שהצבא מגייס עורכי דין מהמגזר הפרטי ורודף אותו, לא יכול להיות שכולם כן, מצטחצחים לא... על כן. החשבון הנער הפשוט לא מרמלה. זה לא הזוי שחברי כנסת מהרשימה המשותפת למשל מבקרים כל הזמן אסירים בכלא, וכשחברת כנסת מבקשת חייל, היא חוטפת אש על זה. אני בעד שכולם יבקרו את כולם. אני רואה בזה מחווה אנושית יפה. אני דרך אגב לא שמעתי כל כך הרבה ביקורת היום, זה לא שהמערכת השתגעה וזה, אבל כמו שאת אומרת, נו, ברגותי קיבל ביקורים, וזה יש, אני רוצה להגיד לך עוד משהו, סליחה על הפן האישי, יש ברשותי תעודת עורך דין, אני יכול לבקר את מי שאני רוצה, אני אבקש רשות מיורם שפטל, וגם אני מתכוון לבקר את אלאור עזריה, לעודד את רוחו, לשיר לו כמה שירים על ביתר ירושלים, וגם להגיד לו, טעית, אבל אולי, את מבינה? כי אני חושב עדיין, ואני אומר, הוא מופלא לעומת כל היתומים שקיבלו חנינה מהשבק אחרי שרוצצו מחבלים בשתי גולגולות, הוא עדיין מופלא לעומתם. כשאני רואה אכיפה ברירנית, אני אומר לעצמי... זה מכעיס. ולדעתכם, אבל הוא יצליח לשקם את חייו, אם אכן בחודש מאי הוא ישתחרר? אני רוצה להגיד לך משהו קצת לא יפה להגיד.
עכשיו הוא סובל נורא, והוא סובל, כמו שכל אסיר סובל, פעם בשבועיים ביקורים, חבל, למה אי אפשר לבקר פעמיים בשבוע, מה קרה, כן? בכל בתי הסוהר. אבל זה לא יזיק לו. זה יעזור לו, אם אני חושבת שלא. זה יעזור לו, זה לא שהוא עשה את זה בשביל זה. אני חושבת שאלאור עזריה בסופו של דבר יצא מורווח מהסיפור הזה, כי העם, וזה הפעם באמת לא ימין ושמאל, רוב העם, ואנחנו ראינו את זה בסקרים, עומד לגמרי, הוא יהפוך למותג. אלאור עזריה יהפוך למותג.